שהאדם מרגיש רגשות אשמה. שהוא מצפה מעצמו, הוא מצפה מעצמו לעשות משהו שהוא לא עושה. להרגיש משהו שהוא לא מרגיש. הוא בעצם חולם, הוא מדמיין איזה דמיון, איזה תמונה מנטלית שהיא אמורה להתממש, ובמציאות זה קורה כמו שזה קורה. נכון? הוא מדמיין איך הוא... הוא אמור איך הוא אמור לאהוב את הילדים שלו, והוא לא אהב אותם, יש לו רגשת אשמה, שהתסריט לא פוגש את המציאות. והוא מדמה לעצמו איזה פסד הוא רוצה לתפוס את עצמו ולהקרין למישהו אחר. מה זה פסד? איזה תפיסה, איזה תמונה מנטלית הוא רוצה, איך הוא רוצה להיראות. אז אחד רוצה שכולם יאהבו אותו, או אחד רוצה שיעריכו אותו, או שאחד רוצה שיתנו לו אישור. כן? אז אם אני רוצה ממישהו משהו, אז אני אנסה לעשות משהו בשביל שהוא יאהב אותי. כן? אז אני אנסה להיות נחמד, שאולי אם לא הייתי רוצה ממנו כלום, לא הייתי בכלל נחמד. הייתי כמו שהייתי. רק פתאום אני יראה שמשהו קורה בתוכי, כי יש לי איזה רצון, אג'נדה להשיג משהו, או לא לאבד קשר, כן? ואז בעצם אני לא אותנטי יותר. אז אתם יכולים להסתכל בתוככם, איפה אתם רוצים אישור, איפה אתם רוצים הערכה, ואיפה אתם רוצים אהבה, ואיך אתם מתנהלים בשביל זה. בעצם באותו רגע, יש העמדת פנים, העיקר להשיג את מה שאתם רוצים. או שיש פחד שמנהל בשבילו להשיג את מה שרוצים. וזה הרבה פעמים בין או אנשים קרובים, כי אני נותן לקשר איזה משמעות מסוימת שאין. אין שום משמעות לשום דבר חוץ מהמשמעות שאני מדמיין ונותן. אולי זה קשה. בהתחלה לתפוס את זה, רק בין אם תופסים את זה או לא, ככה זה. אין משמעות לשום דבר חוץ מהמשמעות שאני נותן לדבר. שגם כן, אני זה אני המזויף. כן, אני מדמיין. אני יוצר משמעות שלא קיימת. ועכשיו, בגלל שאני ייצרתי את המשמעות שלא קיימת, בשביל להאמין שהיא אמיתית, אני מנסה לתחזק אותה. ואני נהפך להיות עבד שלה. ואז אני כבר לא יכול להיות אותנטי, וכשאני לא אותנטי אני מרגיש שאני משקר לעצמי, אז אני גם שונא את עצמי, וזה כזה, כל השליליות רק צפה. ואין בזה שום דבר רע, כי ברגע שאני יקים בזה, בכל המשחק שהאשליה הזאת עושה, ואני אהיה מוכן להתבונן על זה, ואני אהיה מוכן לחקור את זה, ואני אהיה מוכן לפגוש את זה, אז גם אם מישהו יבוא ויגיד לי, אתה מעמיד פנים, אני אסתכל רגע, ואני אוכל ללכת למקום שראיתי כמה פעמים העמדתי פנים, ואני אגיד, אני מסכים איתך, אני יכול לראות את המקומות שהעמדתי פנים, זה לא אומר שאני מעמיד פנים עכשיו, רק אני מכיר בזה, אני לא מפחד, אני לא יכחיש שום דבר. כל מה שמישהו יגיד עליי, איך שהוא תופס אותי, אני יכול למצוא את התפיסה שלו עליי בתוכי. כי זה אותו דבר. אם אני בשולם, אם זה בתוכי, אז אני בשולם. אם אני לא בשולם, אם זה בתוכי, כשהוא משקף לי את זה, כי הוא אומר לי את זה, אני מתחיל לריב איתו. ואני מתנגד למה שהוא אומר, כי אני לא בשולם עם זה. ומה זה אומר להיות בשולם? לראות את זה כמו שזה, לקבל את זה. אחרי זה חוקר את זה, לראות אם זה בכלל אמיתי. כן? זה שלב הבא. כי אני יכול... דבר ראשון, יש לי להכיר בזה, זה אומר אני מקבל את זה. זה אומר אני כבר בשולם עם זה. כשאני חוקר את זה, אני רואה בכלל שזה לא אמיתי, וזה לא מי שאני בכלל.
אתמול הייתה לי שיחה קשה עם החברה, קשה מבחינתי, לא מבחינתה. כן, כי גם מה זה אומר שיחה קשה, לא ברור. מה זה אומר שיחה קשה? למה? היא רוצה לספר לי סיפורים, ואני אומרת, עוד סיפור. אופה, נפלתי פה עמוק. מה זה אומר? מה זה סיפור? מה, את לא רוצה לשמוע סיפורי? זה החיים שלי, מה זה סיפור? אז אם את אותנטית, אז את אומרת לא. אם את מעוניינת לשמוע סיפור, אז את אומרת כן. אין לזה טוב או רע. בדיוק על זה אני מדברת. אני לא יודעת אחר כך איך לצאת מהסיפור הזה. איזה סיפור? שאני אמרתי שאני לא רוצה לשמוע סיפורים. אני לא רוצה לשמוע סיפורים. אז ישבתם בשקט? איזה שקט? באתם לי... מי נפגש? היא צלצלה. ומי רצה להיפגש? היא. ואז היא רק? אין, זה לא חד צדדי, רבותיי. היא התקשרה ואמרתי, אוקיי, אני צריכה לעשות פעם בחצי שנה את השיחה הזאת. הנה, הרגשות אשמה, וזה. מה יוצא הרגשות אשמה? טוב, אז אני אתרום את המוח שלי לדברים, וזה למדע, וגם. יש שקט תעשייתי. אז את רצית, את רצית משהו ממנו? לא, רציתי שתרד לי מהקו. רצית שתרד לי מהגב? מהקו. מהקו? אני שומע מה שאת אומרת. אני לא יכולה אבל לדבר על זה בצורה אמיתית, כי אני מוכרחה להיות מזויפת לידה. זה אמונה שהיא חשובה לחקור. אני מוכרחה להיות מזויפת לידה. היא דורשת דברים שאני לא... אין לי רצון בכלל להיות עם זה. אין לי רצון. כי שווה לחקור את המחשבה הזו. איזו מחשבה? אני חייבת להיות מזויפת לידה. כי... כי אז פה משהו מפוספס, את לא רואה כל מיני דברים. כי את רצית להיפגש איתה. היא צלצלה, היא רודפת אחרית בשבוע. בסדר, זה שהיא צלצלה מקובל, אנשים יכולים לצלצל לנה, אני אגיד להם אהלן, שלום, מה שלומכם, זה לא זמן מתאים, או כרגע אני לא מעוניין לדבר. כל אחד וזה, לא יוצא לי להגיד אני לא מעוניין, זה לא זמן מתאים. ואם אני לא מעוניין, אני אגיד לבן אדם, אני לא מעוניין לדבר איתך. תודה רבה. ואני נותן לך את ברכתי. אני אהיה כנף. אני לא אדבר עם מישהו כשאני לא רוצה לדבר. כי בעצם, אם אני לא רוצה לדבר עם מישהו, יש לי לבחון מה הסיבה שאני לא רוצה לדבר איתו. רק אם דיברת איתה, רצית לדבר איתה. עכשיו, מה גרם לך לרצות לדבר איתה? זה כל מיני אמונות. וכל מיני אמונות גרמו לך להיות בקונפליקט, באותה דינמיקה שהיית. כי יש אנשים סביבי שמתחילים לדבר, וזה דווקא אנשים קרובים, והם לא מחייבים, עושים עבודה. והם מתחילים לספר סיפור, ואני חותך את הסיפור. אין לי עניין. וזה נגמר. לא כי הם מביאים לי מתנה, זכותי לא לקבל את המתנה הזו. זכותי להגיד תודה רבה. נכון? אני לא חייב להיות בתגובה לזה, רק אני לא יישב ויעמיד פנים שאני מקשיב לזה כשאין לי שום עניין. אני לא. בשום פנים ואופן. מה זה אומר? את לא תתחילי, את לא תתפסי אותי שאת מתחילה לדבר ואני מקשיב ואני חולם ואני לא איתך. אני אגיד לך, סליחה, זה לא מעניין אותי. אני דרך אגב בכלל חשבתי על משהו אחר. אין טעם שתדברי על זה. כי אני מזהה, אני לא אהיה מתפנים. כי אני מעמיד פנים לעצמי, לא לאחר בכלל. זה להיות אותנטי, אמיתי. ביני לבין עצמי, לפחות עם האשליה.
מי שאני חושב שאני, שזה אפילו לא אני. כשאתה יושב עם דבר עם אנשים ואת לא מתנתק לפעמים? מתנתק? אז אני לא מדבר איתם. ממתי אני מדבר איתם? מה, אם מישהו מדבר איתי וזה לא מעניין? זה לא כך מעניין, לא יודעת, עברה לך מחשבה, זה לא דווקא כי זה לא מעניין. אז כמה? עברה לך מחשבה באותו רגע בראש, והיא איכשהו הסיטה אותך, זה כמו במדיטציה. אז אני מבקש מהם בבקשה לחזור על זה. אוקיי, אז קורה. אני לא חווה את זה. לא חווה את זה? אם יש נוכחות, אין בריחות. ויש בריחות כי התשומת לב היא לא ממוקדת. אז אם מישהו מדבר, יש לי עניין לשמוע, ואם הוא מדבר ואין לי עניין, אני אסתובב ואילך. או אני אגיד לו. איך הוא משתים אבל את תשומת לב? פה אנחנו עובדים. מדיטציה, אוקיי. לא, אל תקוטע. עבודה פנימית. מדיטציה כבר, יש כל כך הרבה מדיטציות. אחד אומר, זה הום, זה גם מדיטציה. אחד מסתכל על האש, נקודה, והוא גם קורא לזה מדיטציה. עכשיו הכל זה אותו דבר. אנחנו פה לומדים לחקור, לעבוד, לבחון את עולם המחשבות, לראות אם הן אמיתיות ולחוות את מי שאת מהן. אז זה יותר מדויק. אז אם מישהו שואל לה, מה אתה עושה כשאתה הולך לדבר הזה, אני לומד לחקור את המחשבות, לראות אם הן אמיתיות. כי אני מזהה שיש מחשבות שאני מאמין הן אמיתיות, גורמות לי סבל. אולי לכם זה לא, לי זה כן, זה עושה לי טוב, תודה רבה. אתה רוצה לבוא? אתה לא רוצה לבוא? מכבד אותך. לא, אבל אולי באמת תסבירי לי מה אתם עושים שם? לא, באמת. ואז היא התחילה להתפלסק כל כך, התפלספנית. 5,000 שאלות מאוד אינטליגנטיות, כל כך. העניין הוא ללמוד מתי גם לחטוף. ממש. לחטוף. מה זה אומר? אם מישהו שואל אותי שאלה, והוא מתחיל להתווכח, אני אומר לו, אתה צודק, אתה לא באמת רוצה לדעת. אתה מביא את הדעה. אני מספיק חד לזהות. אמרתי לה גם את זה, אמרתי לה. אוקיי. ו? זה לא, זה... לא, אני באמת רוצה לדעת. ועוד פעם, כל האוסף של... אז, ואז זה מאוד פשוט. את רוצה לדעת? יכולה לבוא. אמרתי לה. ואז אין מה לדבר יותר על זה. תראו, אם אתם לא מצליחים לחתוך באינטראקציה מול אחר, זה בגלל שאתם לא חותכים מספיק בתוככם את רצף המחשבות. מה זה אומר? לא חד מספיק ונגרר. ונותן לכאורה לאחר לגרור אותי. בחיים אף אחד לא גורר אותי. כי אנשים היו אומרים לי, תראה, הוא מוציא אותך החוצה. הייתי אומר להם, איזה אשליה. בחיים לא חוויתי שמישהו בחוץ הוציא לי תשומת הלב. זה רק המחשבה בתוכי הייתה התעניינה במשהו והיא הוציאה את עצמה החוצה. אז אף אחד לעולם אני לא אתן לו את הכוח שאין לו. כן? אני לא אתן למישהו את הכוח שאין לו, כי אני רואה שזה טעות בתפיסה. לעולם אף אחד לא הוציא לאף אחד את תשומת הלב. אני רציתי משהו אז התשומת לב יצא. זה דבר אחד. לעולם אף אחד לא באמת השפיע עליי. המחשבות בתוכי, כשהאמנתי שהן אמיתיות, הן השפיעו עליי, על מישהו אחר שהוא בכלל דמיוני. כן? שאני קראתי לו אני. אז, ואז יש בהירות. אני לא מתבלבל. ואני לא אומר זה הוא, זה היא, זה הכל אני. אז אני לוקח במלוא החיות. אף אחד לא יכול, אנשים אומרים, אני מצטער אם אני אפריע לך. אתה לא יכול להפריע לי. רק הרעיון שיעלה לי, אם אני אמין שהוא אמיתי, הוא זה שמפריע לי. וגם אז הוא לא מפריע למי שאני. רק אם אני מאמין לו, אז זה נראה כאילו זה מפריע לי. אני מתנצל. או כל מיני אנשים, או יש אנשים אומרים לי, זה בסדר אם אני אשאל אותך שאלה? הם דואגים לי שאני, הם צריכים לדאוג לי. אני מאוד בהיר אומר, אתם תתפקסו על עצמכם, אל תדאגו לי, אני אדאג לעצמי. זה התפקיד שלי, זה לא התפקיד שלכם, ואתם גם לא יכולים לדאוג למחשבות שמופיעות בתוכי כשאני מאמין שהן אמיתיות.
לי יש לעשות את החקירה ולבחון אותה. ואז אני מאוד בהיר. ואני גם מאוד פתוח, ואני בטח לא מפחד, מאינטראקציות או ממצבים עם אנשים שבאים מולי. כי הדבר היחידי שיכול להפחיד אותי זה מחשבות שמופיעות, ואני מאמין שהן אמיתיות, והן נראות שלי בכלל באותו רגע. הן לא קשורות לאחר. ואז יש בהירות. בהירות היא פתוחה, בהירות היא אוהבת, בהירות היא זורמת. וזה מה ש... זה רובד אחד של העבודה. זה רובד חשוב מאוד בשביל לנוע לשלב יותר עמוק. ואז אנשים אומרים, אוקיי, התיאוריה, זה התיאוריה שלך. בסדר, אני חי את זה. אז אני חי את התיאוריה. ואני בודק דרך התיאוריה הזאת את כל האמונות שנראות לי אמיתיות. ואז פתאום אני מגיע להבנה שגם האמונות לא אמיתיות, וגם שאין לי בכלל תיאוריה ואין אני בכלל שיש לו משהו. ואז מישהו אחר יכול להגיד מה שהוא רוצה. מה זה משנה? וככל שאתם בעצמכם, אנשים מפסיקים להיות בתגובה, הם פשוט... משהו אחר קורה. הם פשוט... בגלל שאתה לא מתנגד לשום דבר, הם לא מתחילים, כי הם נופלים כשהם מתחילים מהמרכז. אם אני מתנגד למישהו שבא מולי, אני נותן לו קונטרה. רק אם מה שאני מזהה, אנשים יותר לא אומרים שום כלום על מה שהם חושבים שאני עושה או לא עושה. אף אחד לא מדבר. לא משנה איפה בעולם. למה? כי לא משנה איך הם באים, אם אני ריק, הם נופלים. כן? מה זה אומר? הם יוצאים אליי, עזבו את עצמם, ואין שם אף אחד, אתה נופל מהמרכז. זה אומר, הם יצאו מהמרכז של עצמם, נשענו עליי. בגלל שאני לא פה הייתי להחזיק אותם, מה שקרה להם, הם נפלו, חזרו לעצמם, בגלל שהם לא אהבו את המצב הזה. הם לא יוצאים עוד פעם החוצה. אז כל פעם כשבאים אליכם עדיין, בתגובתיות ושיפוטיות על כל מיני דברים, זה אומר שאתם איפשהו בתוככם עדיין מתנגדים. אתם תופסים איזה פוזיציה, עמדה, שהיא מזוהה עוד עם איזה רעיון, אז כשמישהו בא, הוא פוגש את זה. במקום שהוא בא, הוא לא פוגש כלום. וכשהוא לא פוגש כלום, הוא נשאר עם מי? עם עצמו. בלי מילים אפילו, לא צריך לדבר הרבה.